בסרטון של היום אני אראה לכם איך אני חופפת את המברשות שלי. כן, כן. הרבה מכן ביקשו סרטון של חפיפת מברשות, אז זה הסרטון שאני אעשה לכם היום. בנוסף אני אראה לכם איך אני מנקה גם ספוגיות, שזה לא פחות חשוב, שהם יגיעו באמת לתוצאה כזו שהן לבנות. אז אם בא לכם לראות איך אני חופפת את המברשות שלי, תמשיכו לצפות. הסבון שבו אני משתמשת זה הסבון הזה. זה סבון שנקרא ספטל סקראב של חברת טבע. אפשר לקנות אותו בבתי מרקחת. הסבון הזה משתמשים בו בעצם בבתי חולים לחטא את הידיים. יש בו אלכוהול ויש בו חומר מרקח. הסבון הזה בעצם מחטא לי את המברשת ושומר לי על הרכות של השערה, בגלל שיש בו חומר מרקח, כי שוטפים איתו בעצם את הידיים. הוא לא מייבש כל כך. המברשות שלי נשארות רכות, נעימות. אז אני פותחת זרם מים ואני מתחילה בהרטבה של המברשת. אני לוקחת מעט סבון ואני בעצם עושה מעין טשטושים על כף היד ושוטפת. תוך כדי אני בעצם עושה טשטושים כאלה. עכשיו, מברשות פלאפיות, אם לא שוטפים אותם מהר, נשאר קצת צבע. אני לא סובלת את זה. אז מה שאני עושה, אני משתמשת בסבון מוצק של חברת יעקבי, סבון מסדרת אסטוניש, ואני מרטיבה מעט ולוקחת מהסבון הזה. עכשיו, זה טיפ ככה שבמקרה מצאתי שהוא עובד מדהים. זה סבון שהוא בעצם לכביסה, לכתמים של כביסה, והוא בעצם מוריד את כל הלכלוך. המברשת שלי נקייה, אני מניחה אותה על מגבת, בשכיבה. לעולם לא להעמיד את המברשת בצורה כזו לייבוש, תמיד אני שמה על מגבת. חשוב להקפיד כששוטפים את המברשות שהמים לא ייכנסו מעבר לניקל. הניקל זה המתכת הזו. חשוב להקפיד שהמים לא יעברו את האזור הזה. וכן אני מחזיקה את המברשת שלי ככה בזווית כזו, ולא בצורה ישרה, אלא בזווית. הסיבה לכך שצריך להקפיד שהמים לא יגיעו לניקל, כדי שהמים בעצם לא יחדרו עם הזמן. זה לא משהו שקורה ישר, אבל עם הזמן זה פשוט יכול להמיס את הדבק שנמצא בין הניקל לידית עצמה, ואז זה פשוט יתנתק. במידה וזה קורה לכן וזה מתנתק, אתן פשוט לוקחות דבק מגע, או שאתן משתמשות בדבק חם, שזה מה שאני עושה. יש לי אקדח של דבק חם, ואני בעצם מדביקה אם זה מתפרק לי. אוקיי, מברשת עם עיפרון שחור, סופר מלוכלך. לוקחת סבון. אני קצת לוחצת, זה מאוד תלוי במברשת. אבל אני כן לוחצת חזק. אני לא... אמנם צריך להיות עדינים עם המברשות, אבל מדי פעם צריך גם לדעת להפעיל לחץ. סוחטת, המברשת שלי היא נקייה. מברשת שהשתמשתי לפודרה. תראו שהמים לא עוברים את הניקל לאזור של העץ. לשחות טוב שלא יהיה לנו שאריות של סבון, כי הסבון הרי מתקשה ברגע שלא הורדנו טוב, אז הסבון מתקשה. אתם יכולים לראות שאני לא עדינה, אני לוחצת, אני סוחטת כמו שצריך. מברשת שהשתמשתי למייקאפ,
מלוכלכת. מרטיבה, לוקחת סבון. ואני לוחצת. אני שותפת את הסבון, סוחטת, ואופ, המברשת שלי לבנה. תמיד כולם תוהים איך המברשות שלי נשארות לבנות, זה כי אני חופפת אותן. אני לא ממש עדינה איתה, אני... עם מברשות שהן שטוחות אני בדרך כלל עושה את הדבר הבא, את זה. ככה אני עם הזרם מים, מוודא שהכל יוצא. נקי. הרבה מהפרות לא אוהבות לחפוף את המברשות שלהם, אני מתה על זה. אני כל כך אוהבת לחפוף מברשות. באמת, אני... זו תרפיה בשבילי, אני נהנית מזה. זה הזמן שקט שלי עם עצמי, עם המברשות החמודות שלי, לטפח אותן. אני אוהבת את זה. בוא נאמר שזה קשה כשיש לך לחפוף איזה 50 מברשות, כן? אבל כן, אני עדיין אוהבת ונהנית מזה מאוד. חפיפת מברשות עיניים, בוא נאמר שזה במרכאות פחות חשוב, אם אנחנו משתמשות בצלליות הפקה. זה בעיקר בשביל להוריד בעצם את הצבע. מברשות פנים, חובה, אבל חובה לחפוף כל הזמן. כי בעצם אנחנו משתמשים במוצרים שהם קרמיים. מוצרים קרמיים מפתחים בקטריות. בעצם נוצרים המון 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 חיידקים על המברשות, ואחרי זה אנחנו שמות את זה על הפנים שלנו, אז למה? אני לעולם לא מזלזלת באף מברשת, אני משקיעה בכל אחת, בכל אחת היא מקבלת את תשומת לב שלה, אחרי שהיא עשתה עבודה נאמנה בשבילי. מברשות כאלה שהן בעצם שטוחות, מה שאני עושה, אני חופפת אותן בצורה כזו. מה הכוונה? אני מרטיבה. ואני לא מקשקשת, אני בעצם בעדינות עם כאלה, צריך להיות ממש ממש עדינים, אני ממש מרפרפת על היד ואני יוצרת מעין זיגזגים כאלה. גם כשאני שוטפת אותה עם המים אחרי הסבון, אני מלטפת את השערות עם הכיוון שלהם ואני לא הורסת את הצורה. חשוב לשמור על הצורה. אני פשוט סוחטת בצורה כזו ואני שמה ליבוש. מברשת שפתיים. סופר חשוב. מה אני עושה בעצם עם מברשת שפתיים? אני מרטיבה אותה ואני משתמשת בסבון הזה של יעקובי. כן, כן, אני משתמשת בסבון הזה, באסטוניש. ואני פשוט שמה אותו מתחת לזרם. ואני מרפרפת עם המברשת ואני שוטפת. אני יודעת שיש המון שמשתמשים בסבון כלים. זו השיטה שלי, זה מנקה לי הכל, זה מוציא לי אודם אדום, אודם פוקסיה, כל הצבעים החזקים שפשוט לא יוצאים, הכל יוצא, המברשת נקייה לחלוטין וכמובן שהיא נקייה גם מכל בקטריות. אני אראה לכם איך אני בעצם מנקה ספוגיות, שזה גם מאוד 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 חשוב. אני בהתחלה מחדירה מים בתוך הספוגית שתתנפח, ואני משתמשת בסבון אסטוניש. קצת מתחת למים ואני מוציאה. שוב, עכשיו אני משפשפת, אני לא מרחמת על הספוגית.
ואני סוחטת החוצה את הצבע. אני בעצם תופסת אותה בצורה כזו, מניחה ומשפשפת בעיגולים ומחדירה את הסבון. אני לוקחת אותה בצורה כזו וממש משפשפת אותה. מה שטוב בסבון הזה זה לא רק שהוא מנקה את כל הכתמים של המייקאפ, הוא גם מחטא. אני בעצם מוציאה את כל הסבון החוצה, מחדירה מים, סוחטת. זה סבון הקסם. זה מביא לזה. לא צריך לקנות כמויות מטורפות של ספוגיות. ספוגיות הן לא חד פעמיות. פשוט תנקו אותן, תחפפו אותן כמו שצריך. הן נראות כמו חדשות לחלוטין. כמובן שאחרי כמה זמן זה נהיה כבר צהבהב ופשוט זורקים ומוציאים חדש. תודה רבה שצפיתם, אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה, באמת שביקשו אותו הרבה. זהו, אז תודה לכם, תגובות הערות שלא תתקבלו בברכה, ואני מזמינה אתכם כמובן להירשם לערוץ, לעשות לייק לעמוד שלי בפייסבוק, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי!